זו מצגת קצרה שבאה להציג את הנושא של ניסוח מטרות בקורס, קורס מקוון, ובכלל המצגת הזאת ניתנת כחלק מסדנה שאני, שי מור, עורך יחד עם אפרת בחר שושני. אז מהן מטרות בקורס? הרעיון בהגדרת מטרות היא בעצם למקם את הקורס בתוך איזשהו מארג או מהלך להוראה רחב יותר. לחשוב על במסגרת של תוכנית למידה, תוכנית הכשרה מסוימת, מהו דמות הבוגר ואיך הקורס הזה מקרב את הלומדים אל אותה דמות של בוגר אידיאלי. בעצם מתקשרות לתלמיד את הכוונות של המרצה והמוסד, מה שאנחנו מנסים להשיג בקורס הזה. בגדול המטרות ינוסחו במשפטים קצרים, ברורים, בדרך כלל בין מטרה אחת לשלוש עד חמש, כאשר כל אחת מנוסחת בשפה פשוטה, בהירה ותמציתית. חשוב מאוד להקפיד על ההבחנה בין תפוקות לתשומות. התפוקות הן מה שאנחנו רוצים, הן התוצאות הרצויות של הקורס, כן? אז אם נמשיך את הקורס למסיבת יום הולדת, אנחנו רוצים, החזון של מסיבת יום הולדת הוא באמת שכל הילדים יצאו עם חוויה נהדרת. אנחנו מבינים שכחלק מהעניין יש את ה... אין, כמו שאומרים, אין מסיבה בלי עוגה, צריכה להיות עוגה שבאמת תלהיב ותרשים ותספק 33 פיות קנים ורועשים, ולכן אנחנו נצטרך להכניס קמח, קקאו, סוכר וכן הלאה, אבל אלה התשומות, זה מה שאנחנו מכניסים לתוך העוגה, הם לא התפוקות. כן? ומהממשל שבקורס אנחנו מכניסים תכנים שונים, אבל אלה הם לא המטרות של הקורס. המטרות של הקורס הם להשיג איזשהו שינוי תודעתי, שינוי בידע, שינוי באימוניות של הלומדים. חשוב באמת לחשוב בגדול, ובמובן הזה אם למוסד יש איזה שהם מסמכים או לתכנית יש איזה שהם מסמכים שמתארים את דמות הבוגר, הכי טוב לנסות לגזור את מטרות הקורס מתוך המסמכים האלה. אם לא, אז באמת לתאר לעצמנו, לבנות לעצמנו איזשהו חזון של איך נראה הבוגר אידיאל, ולהגיד ספציפית איך הקורס שלנו תורם להתממשות החזון הזה. יש מודל שאנחנו נוהגים לעבוד איתו, שלפעמים עוזר, תשפטו אתם אם הוא עוזר לכם. הרעיון הוא מודל כוונות המעצב, מה הכוונות שלי כמעצב. אם אני רוצה שהלומדים ילמדו משהו, קודם כל הם צריכים להיות מודעים לאותו גוף ידע. אם הם לא יודעים שהדבר קיים, אז למה שהם בכלל ילמדו אותו? ואם הם יודעים, אני צריך להגיע לזה שהם שאלו את עצמם איזה שהם שאלות שיעוררו את עצמם את התשוקה, את ההנאה, את המוטיבציה ללמוד. זאת אומרת, קודם כל אני צריך שהלומדים ירצו ללמוד. בלי הרצון הזה שום דבר לא זז. הרצון הזה מניע איזשהו מעגל של רכישת מידע, עיבוד המידע לידע ויישום הידע בפעולה. ואני אומר, זה תהליך מעגלי, כי הרבה פעמים רק תוך כדי הפעולה אנחנו באמת מגבשים את הידע, ואז אנחנו מזהים איזה שהם פערים במידע וחוזרים להשלים את הפערים האלה וחוזר חלילה. סופו של דבר, כשאנחנו מבצעים את אותה פעולה מספיק פעמים, אנחנו בונים מיומנות, אנחנו גם בונים הרגלים, והשינוי הזה שמיומנויות והרגלים מתבטא בדרך שאנחנו תופסים את עצמנו. כך שאנחנו יכולים לנסח מטרות באמת ברמה של, מצד אחד ברמה של להביא את התלמידים למודעות של משהו, שזה השינוי התודעתי הבסיסי ביותר, או בקצה השני להגיד אנחנו רוצים לשנות את הזהות שלהם, להביא אותם שהם יראו את עצמם כאנשי מקצוע מסוג מסוים, או כבני אדם מסוג מסוים. אז לסיכום, אחרי שהגדרתם לעצמכם את מטרות הקורס, תעברו עליהם ותראו האם המטרות באמת ממופות ונמצאות בהלימה לחזון הקורס כמו שהגדרתם אותו, האם הן מנוסחות בצורה ברורה, פשוטה, חד משמעית ונגישה, האם הן מגדירות מאפיינים רצויים של דמות הבוקר, האם הן מזהות תפוקות ולא תשומות, האם הן מנוסחות ברמת הפירוט המתאימה, זאת אומרת מספיק כלליות אבל לא כלליות מדי, מספיק מפורטות אבל לא מפורטות מדי. מקווים שהמצגת הזאת עזרה לכם, בהצלחה.